שלום לכולם, במסגרת טיפים שאני נותן בנושא מסגרות, היום אני הכנתי מלחציים פשוטים להכנה, קלים לתפעול, משאריות, הכל משאריות, ניצול נכון של ברזל שנשאר בשאריות פה. אני לוקח פרופיל 100 על 100 על 10 מילימטר, חותך אותו לפרוסות בעובי של 30 מילימטר עד 35, יכול להיות גם 40, חותך אותו לפרוסות יפות, לאחר מכן חיתוך דופן אחת, כך שישאר לי צורה של חטא. צורה של חטא, הכל אני מסרטט, לפני שאני מבצע, אני מסרטט, מכין את עצמי, ואז מבצע את זה. בחטא, אני קודע חור של 8 מילימטר, לאחר מכן מבצע לו הברזה, במברז מתאים, יוצר ברזל 14 עם חור פנימי של 6 מילימטר, חור פנימי של 6 מילימטר, מחבר אותו למוט הברגה, שפיץ בקצה, משהיל בפנים מוט עגול יפה 6 מילימטר, שהוא נע בפנים בצורה חופשית. בקצוות אני נותן ריתוך קל, מכה בפטיש, סוגר את הקצוות שלא יוכלו לצאת מאחור. מרתך את זה למוט הברגה קטן ששפיץ בקצהו, לאחר מכן מחבר אותו בהברגה לחט, לחור שכבר הכנתי והברזה מוכנה לפני כן, וכך יש לי מלחציים מוכנים, נשאר בסיום לשייף ולצבוע, ויש לנו מלחציים לעבודה איכותיים. כעת למעשי יותר, פה במחרטה אני מכין את הברזל, חורט אותו, קודח בפנים, בפנים יש חור 6 מילימטר מוכן, חותך אותו לחתיכות קטנות, לוקח מוט הברגה עם שפיץ בקצהו, מחבר אותו לברזל שהכנתי לפני כן, כמובן לידית, תראו את היזזה בצורה חופשית, חלקה, ונכנסת אל המלחציים. פה זה כבר מוכן, רק לפני כן אני מראה לכם את הפרופיל בשלמותו, לפני חיתוך ואחרי חיתוך. מה שנשאר אחרי כן, לשייף, לצבוע, יש לנו מלחציים פשוטים, זזים בצורה חופשית, מוכנים לעבודה, נסגרים גם חלק, חלק מאוד, לא צריך לסגור יותר מדי חזק להרוס את המכשיר, סוגרים, תופסים את הברזל, מרתחים מה שרוצים או מחברים בצורה אחרת, ויש לנו מלחציים מוכנים לעבודה, רק לשייף את הקצוות שלא יהיו חדים, שיהיו נוחים לעבודה. בטיפ הזה זה הכנה, בפעם הבאה אנחנו נכין טיפ אחר, איך בונים מסגרות בצורה נוחה בעזרת המלחציים האלו. להתראות לכולם.